ערב טוב לכם. אחרי כמה שבועות מנומנמים יחסית, השבוע האחרון בכנסת היה סוער, כפי שהתרגלנו. את יעקב אשר מיהדות התורה נשאל תכף על הקרב החדש של החרדים עם נתניהו, ועל הקרב הישן של החרדים עם הרפורמים. את צחי הנגבי מהליכוד נשאל למה לא יכול היה ראש האופוזיציה נתניהו לברך את בנט בטקס החלפת ראש השבק. יושב ראש הרשימה המשותפת, גם הוא יהיה פה, ננסה להבין ממנו מה תעשה המשותפת בהצבעה המתקרבת על התקציב, ונערך גם את הזמרת איה קורם על תרבות ועל פוליטיקה. כל פוליטי, מתחילים. לפני הכל אנחנו עם המדריך השבועי שלנו להתבטאויות הפוליטיקאים, מה הם אמרו ולמה באמת הם התכוונו. נתחיל ברשותך בראש הממשלה בנט, הוא תקף השבוע את ההתמודדות של הממשלה הקודמת בנושאי הספרה. חבורה של טרוריסטים בעזה ניצחה אותנו בדעת הקהל בעולם. הם ירו על ירושלים ותל אביב, אבל בכל העולם אנחנו יצאנו רעים. זה מה שבנט אמר, מה שהוא התכוון להגיד זה... תראו, בתכלס אין שום שינוי במדיניות מול עזה, והממשלה שלי מותקפת בעניין הזה. זה גם לא שחל בינתיים שינוי בדעת הקהל בעולם כלפינו. אבל עכשיו, כשאנחנו מפנים לשם תקציבים, זו הזדמנות להזכיר שגם הממשלה הקודמת הייתה די גרועה בדיוק באותם דברים. אולי ההשוואה תשפר את המצב. טוב, ברשותך יערה, נעבור לאופוזיציה. שם היושב ראש נתניהו, שהשתתף השבוע במליאת הכנסת, התעמת עם שרי הממשלה שהם לא מפסיקים לחזר אחרי אבו מאזן. הנה. אתם, במרוץ למוקטה, החזרתם את אבו מאזן לחיים. הוא מחוזר על ידי שרי ממשלת ישראל, כפי שלא קרה במשך שנים. זה לא קרה מאז אוסלו. אמנם, זה מה שנתניהו אמר, מה שהוא התכוון להגיד זה, בתקופתי כראש ממשלה פגשתי את אבו מאזן כמה פעמים, חתמתי עם הרשות הפלסטינית על הסכמים, וישראל נעלה מולו תיאום ביטחוני מלא מלא. זה כמובן לא הפריע לי להאשים את הממשלה הנוכחית באותם דברים שעשיתי, רק בלי ההסכמים, ואולי גם ברצון לתקן את הנזקים שעשיתי בעשור האחרון, כשהחלשתי את אבו מאזן וחזקתי את חמאס. טוב, אז יש לי עוד דוגמה לדברים שרואים מכאן ופחות משם. כך הגיב השבוע ליצמן להתנגדות של שר האוצר ליברמן להצעת חוק לפטור ממע"מ לתרופות אונקולוגיות. שר האוצר מטומטם, לא מבין שום דבר שצריך להציל אנשים. אין לו הבנה בזה. יש לו הבנה בטניס, יש לו הבנה בוודקה, יש לו הבנה כל מיני דברים אחרים, בזה אין לו הבנה. שר מטומטם, וודקה. זה מה שהוא אמר, אבל מה שהוא התכוון להגיד זה כשליברמן עשה קמפיין סטריאוטיפי נגד המפלגות החרדיות, אנחנו צעקנו גוואלד. אבל כשהבחירות מאחורינו, קצת גזענות עוד לא הזיקה לאף אחד, אז עכשיו הרוסי הזה הוא שהתעסק במה שהוא יודע, וודקה או משהו כזה. כן, טוב, יושבת ראש מפלגת העבודה ושרת התחבורה מרב מיכאלי נשאלה השבוע האם השר שטרן צריך לפרוש מהמרוץ לרשות הסוכנות היהודית בעקבות דבריו שגרס תלונות אנונימיות על הטרדות מיניות כששרת בצהל, וכך ינתה? זאת שאלה עליי להרהר בכך. אני מודה ומתוודה, לא חשבתי על זה. טוב, אנחנו הרהרנו בשביל השר מיכאלי וזה מה שהיא התכוונה להגיד. הרהרתי בנושא הזה, ועוד איך. ברור שהוא צריך לפרוש. אם הייתם שואלים אותי את השאלה הזאת לפני שנכנסתי לממשלה, הייתי אומרת שמזמן צריך להעיף אותו מכל תפקיד ציבורי. אבל עכשיו, כשאני צריכה לשקול גם שיקולים של יציבות הקואליציה, אין ברירה אלא להשאיר לפעמים אחרות את הערכים מעט מאחור. ועד כאן הפינה השבועית שלנו, מה הם אמרו ולמה באמת הם התכוונו. ועכשיו מצטרף אלינו חבר הכנסת יעקב אשר מיהדות התורה. שלום לך. שלום וברכה. איך אתה מסכם את השבוע שהיה באופוזיציה? תראה, העבודה האופוזיציונית היא חלק מה... אדם צריך לדעת להיות באופוזיציה אם הוא רוצה להיות בקואליציה. אני חושב שאנחנו עושים עבודה טובה. אנחנו נמצאים בוועדות, למרות שעדיין עוד אין לנו את הזכות הצבעה. אני מקווה שהדבר הזה ייפטר בשבוע הבא. אנחנו נמצאים בוועדות, נמצאים במליאה, אבל
בהחלט אחד הדברים ש... כן, רגע, רגע, בוא תן לי לעצור אותך כבר פה. אני לא בטוחה שאתם נמצאים במליאה ונמצאים בוועדות. א', ראיתי השבוע את ההברזה המונית של חברי ליכוד מההצבעה על חוק הקנאביס. אולי נתחיל בזה, מה אתה חושב עליה? תראי, אני לא יודע בדיוק מה היה שם. היו חלק שהיו בכיזוז, חלק שלא היו בכיזוז. היה איזושהי אווירה כזאת של סוף קורס כזה, אני לא יודע למה, בליכוד. בכל אופן... אנחנו, כשאני מדבר אנחנו, אני לא מדבר על כל האופוזיציה, כי אני לא מרכז את כולה, אבל אנחנו ביהדות התורה היינו בכל ההצבעות. אני חושב שאחד הדברים שנחשפו בשבוע הזה, זה באמת הרבה מאוד צביעות ודברים שרואים מכאן, לא רואים משם. מישהו לקח את המשפט הזה והפך אותו לשיטת חיים, לשיטת עבודה. אבל אפשר לנהל משהו ככה, בלי משמעת באופוזיציה, כשצריך להגיד בעיקר חברי הכנסת של הליכוד מתנהגים ככה? אני לא חושב שאין משמעת באופוזיציה, הייתה תקלה, אני חושב שהתקלה הזאת תוקנה. תראי, להיות באופוזיציה זה הרבה פעמים לעשות דברים שאתה לא אוהב לעשות אותם לפעמים, זה יכול לקרות גם בקואליציה אגב, אבל התפקיד שלנו הוא לחשוף את החוסר אמת והחוסר האידיאולוגיה וחוסר הקו הברור של הממשלה הזאת בדברים שהיא עליהם, חלק גדול מהסיעות שמרכיבות היום את הקואליציה, הלכו לבחירות. אבל חבר הכנסת אשר, לא נראה שאתם מצליחים. בואו נתחיל מזה שהמשמעת האופוזיציונית שלכם הולכת ונשחקת. ועכשיו אתם בעניין הוועדות, כמו שיערה מפרסמת, אתם כועסים על הליכוד, כועסים על נתניהו, ולאט לאט אתם רוצים להיכנס לוועדות. אז נראה שאתם מקבלים את המצב הקיים, שהממשלה הזאת כאן כדי להישאר. אנחנו לא כועסים על נתניהו, זה כל דבר מתורגם לכעס על נתניהו. הדעה שלנו הייתה, ואמרנו אותה שבוע שעבר, הייתה החלטה לחכות שבוע ימים, לחכות אולי הבגץ באמת יקבל החלטה על דבר שהיה על שולחנו ויוציא את ההחלטה הרשמית שלו. זה היה שאלה של טקטיקה, לא שאלה של אסטרטגיה. אני חושב שהקלקולון הקטן הזה שקרה בחוק הקנאביס הוא לא משהו שמעיד על איזשהו חולשה או רופסות של האופוזיציה. אז בוא אני אשאל אותך את השאלה הזאת. אם בשבוע הבא ראשי האופוזיציה יתכנסו והליכוד לא יסכים לחזור לוועדות, מה אתם תעשו? אז תראיין אותי ואני אענה לך, אבל אני חושב שההידברות וההבנה והשיתוף פעולה הוא מצוין, הוא קיים. אנחנו ראינו אופוזיציות בקדנציות קודמות שהיו מפוררות לגמרי. אי אפשר להגיד את זה לאופוזיציה הזאת. היא אופוזיציה חזקה, אידיאולוגית, הומוגנית, שמדברת בשפה אחת ולא באלף אידיאולוגיות. קלקולים יש בכל מקום. אבל בעצם גם אתם משתמשים בשיטה הזאת של חרם. כששר הדתות העלה בוועדת הרפורמות את הרפורמה שלו בכשרות, שהיא מן הסתם מאוד מעניינת אתכם, אתם החרמתם את הדיון הזה, אתם לא הגעתם להתווכח שם. לא, אני רוצה לומר לך, היו כבר 8 או 9 ועדות בנושא הכשרות, והיינו שם בנוכחות מלאה. אני אישית הייתי, אני חושב שלא החסרתי שעה אחת מתוך עשרות שעות, אולי אפילו יותר. באותה ישיבה ראשונה שמתן כהנה הגיע, החלטנו שאנחנו לא מוכנים להיות תפאורה. כלומר, אתה לא נגד הפרקטיקה של חרם, אלא לא, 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 אנחנו לא מחרימים. אנחנו בדרך כלל, עוד פעם, יש דברים שמישהו הולך על הראש שלנו ושל ילדינו בצורה כל כך ברורה, אבל בפוליטיקה, באופן כללי, אין חרם. אנחנו מאחורי הקלעים נפגשים, אנחנו נמצאים במסדרונות, אומרים שלום אחד לשני, וגם מתווכחים, וגם לפעמים יכולים להרים את הכל קצת, או משהו כזה, אבל אין חרמות. למה אתה אומר שמתן כהנה הולך על הראש שלכם? אתם הרי ממילא לא אוכלים בכשרות של הרבנות. לא, לא אמרתי, לא אמרתי שבקטע הזה של ילדינו, דווקא במקרה הזה מתן כהנה לא הולך עלינו ועל ילדינו. אני נתתי לך דוגמה, שאולי אנחנו מחרים מישהו שהולך על ילדינו, אבל לא... לא מתן כהנה. מתן כהנה לא הולך על הילדים שלנו. מתן כהנה גם לא פוגע בציבור החרדי. מה שהוא פוגע, הוא פוגע במדינה היהודית, שהוא היה צריך להיות שומר הסף שלה, אל תשכחי. הוא בעצם אמור היה להיות ממשיך הדרך של המבדל ההיסטורי, את הפועל המזרחי, הציונות הדתית, מה שהייתה נקראת פעם, הדתיים הלאומיים. והאיש הזה מחריב את היסודות של הרבנות, שאנחנו חלקנו לרבנות הרבה שנים. זאת אומרת, אין פה בעיה חרדית, הפוך. אותם חברות... כן,
טוב, זה בדיוק מה שאני אומרת. מי שממילא לא סומכים על הכשרות של הרבנות, מה אכפת להם, מה אנחנו נעשה? אם זאת רפורמה שיכולה להוזיל. אינטליגנטים, למה אתם בכל זאת נלחמים בכזה שצף קצף בעניין הזה? אז הנה התשובה. וזאת האמת, כי אנחנו מפלגה אידיאולוגית שלא מחליפה את הדעות שלה. אנחנו דואגים לציבור המסורתי הגדול הרחב שרוצה לדעת דבר אחד. שהוא מגיע לחנות, כתוב על זה כשר, יש לזה בסיס של משהו ממלכתי שנקרא רבנות, שהוקמה לא על ידי, על ידי בן גוריון עוד בהקמת המדינה, יסד אותה הרב קוק והרב הרצוג וכל אלה, והם היום באים לקעקע ולהפריט את זה. אין להם אומץ לבוא ולהפריט. אתה יודע מה, חברי הכנסת אשר, אמרת שאתם עוברים במסדרונות הכנסת, אומרים שלום. גם כשאתה רואה את חבר הכנסת גלעד קריב, אתה אומר לו שלום? האמת, לא. וואלה, למה? לא, כי אבל כשאני מגיע לוועדה שלו ואני צריך לדבר, אז אני אומר לו, אדוני היושב ראש. וחוץ מזה? אני אגיד לך למה, אתה שואל אותי ברמה האישית, מאחר ואנחנו בארבע עיניים, אז אני אגיד לך למה. כן. יש מלחמות שאנחנו מנהלים, מלחמות אידיאולוגיות, אנשים מאמינים ויש אנשים שאינם מאמינים, והמלחמות הן לא אישיות, הן אידיאולוגיות, כל אחד יכול להחזיק באידיאולוגיה שלו. מה שעושה התנועה הרפורמית, או יותר נכון גלעד קריב כאן בארץ, כי אין פה בארץ תנועה רפורמית אמיתית, זה לא מה שקורה בארצות הברית, מנסים לייצר אותה בכוח. מה שהם עושים זה דבר אחד, לקחת את האי אמונה ולהפוך אותה לאמונה, כאילו אמונה. להגיד שתפילה זה ככה, ולהגיד שכל דבר שהיה בהלכות, שהלכו מסורת, מסורת, אתה יודע, לך אני לא צריך להגיד מה זה מסורת שהולכת עם עם, מסורת שהולכת עם אמונה, והוא בא פשוט ועושה ממנה, עושים ממנה פלסטר. ואנשים כאלה מבחינתי, אני לא צריך לכבד אותם. אני כמובן, כשאני נמצא בתוך כללי המשחק של ה... של הכנסת, בוועדות. אבל כמה רחוק אתם, חבר הכנסת אשר, מוכנים ללכת עם מסע הדה-לגיטימציה הזה? אי אפשר לכנות אותו אחרת שאתם עושים לגלעד קריב. זה יכול להגיע גם לכדי לא, הסתה, זה יכול להגיע אפילו להיפגע חס וחלילה לזה. אתה מדאג מהעניין הזה, אז הייתם צריכים להמשיך הלאה לטפל בנושא המריצות של ליברמן ועוד שלל ההתבטאויות הללו. בוא, אנחנו לא בכיוון הזה, אתה לא שמעת אף אחד מאיתנו ש... שדיבר בצורה קיצונית ברמה האישית עליו, אלא במה שהוא מייצג, במה שהוא יוצר פה בארץ. אני רוצה לומר לך, גלעד קריב, בטרם הגיעו לכנסת, היה עמד מאחורי כל הפניות לבתי משפט נגד כל נושא של דת. כל נושא של דת הלכו לבגץ, והוא במימון של כל מיני קרנות כאלה ואחרות שמממנות אותו ואת פעילותו כנראה עד היום גם כן. והוא פשוט מבחינתנו מהווה האג'נדה שלו, הרצון הזה לקחת ולהפוך את הדת לפולקלור בלבד עם אפילו לא נגיעות של הלכה, זה דבר מסוכן, זה מסוכן לא לי, זה לא מסוכן לילדים שלי, אני לא מודאג שהנכדים שלי יישארו אנשים יהודים ואמוניים. רגע, ולכן צריך להכניס אותו לכלא, כמו שגפני אמר פעם על הדוכן במליאה? הוא לא אמר פעם, הוא אמר את זה השבוע, אבל הוא אמר את זה בהקשר אחר, הוא אמר את זה בהקשר שהוא הגיע לכותל המערבי, בניגוד לחוק, עם ספר תורה, מה שאסור לו לעשות בניגוד לחוק, על פי חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה. והוא הפר את החוק, והוא מנצל את החסינות שלו. אני חושב שדברים כאלה, על דברים כאלה יכול להיות, שהיה צריך להסיר את חסינותו ולתת לו את העונש שמגיע לו, אם זה כלא או משהו אחר, אבל זה היה ההקשר. אוקיי, חבר הכנסת יעקב אשר מדגל התורה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה של שתי דקות, ואחריה תהיה איתנו באולפן הזמרת איה קורא. מה שחשבתי. אוהב? חיים. מה זה? קריסטל. יש פה 50 גרם. מה אתה מביא לי זה הביתה? אם אני לא חוזר עם 25,000, רוצחים אותי. הלומים, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. איך זה בשבילך לשבת פה? מול המצלמה שלנו. זה אירוע טראומטי. אני פגיע בבחר המדינה, חברים, היו אנשים פה לדעתי שהתבדלו. היית תמים?
הם שרטו לי את הנשמה. מאוד מאוד עמוק. גם אתה מוצא את עצמך שם מול חוקר, כמו האחרונה, עבריינים. ואני אומר, זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. זמן אמת, פותחת עונה. שלישי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. קודם לקחו 5 שקלים על עגלה, אחר כך 10 אגורות על סקי, עכשיו על חנייה, מה הלאה? כסף על האוויר שאני נושם בסניף? פיטינסקי צודק, האמת שחנייה זה אחד מסעיפי ההוצאות הכי מרגיזים בתקציב של כולם. והמגמה בישראל ברורה, יותר כלי רכב שעולים על הכביש כל שנה, פחות מקומות חנייה. מה שאומר שמחירי החנייה רק ימשיכו לעלות. בכל ערב ב7:15, שאול אמסטרדמסקי או ליאל קייזר מדברים על כסף וכלכלה במילים שכולנו מבינים. אתה הבנת את זה, טיטינסקי? טיטינסקים לא משלמים על חנייה. משחקי הכיס, ראשון עד חמישי, 7:15. אז תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ ה-HR של אלטמן. גם דיור באווירה ירושלמית וגם קמפוס לימודים. דיור איכותי לגיל השלישי, מגדלי הים התיכון. חזרתם אלינו, ברוכים השבים, ואיתנו הזמרת איה קורם. שלום לך וברכות על סיבוב ההופעות החדש. אהלן, מעניינים. בסדר גמור. אנחנו, כשעבדנו סוליבן ואני על הרעיון לקראת שבאת לפה, קראתי אמירה שלך לפני איזה שנתיים, ואמרת שאין לך שום חשק לעשות קאמבק. אז מה בעצם השתנה? וואו, אני לא זוכרת שאמרתי את זה. זה סימן? זה היה אז כשמאיה בוסקילה, אני חושבת, התחילה באיזה תוכנית, אני חלשה בריאליטים האלה, ואז אמרת שאת רואה את זה, אבל אין לך חשק ואת לא רואה את עצמך, והנה אני רואה אותך פותחת בסיבוב הופעות, ועכשיו זה כבר לא מבאס אותך לחשוב על לחזור חזרה? אם אני מבינה נכון לאיזה אמירה את מתייחסת, יש מבחינתי שני מקצועות שונים, ומקצוע אחד זה מוזיקאית, שזה מה שאני, ומקצוע אחר זה סלב, שזה לא מה שאני. אז אני ממש אוהבת את הראשון, עם השני יש לי כמה בעיות, אבל זה רק אני. מה, איזה בעיות? את מתכוונת לכל תרבות הריאליטי, נכון, שיצאת נגדה לא מעט. אני פשוט מרגישה שככל שאני מתבגרת, גם בחיים וגם בקריירה, אני מבינה יותר ויותר שאת לא ממש יכולה להיות מישהו אחר. את יכולה להיות מי שאת, את יכולה לכתוב את השירים שאת יודעת לכתוב, את יכולה לצייץ בטוויטר את הדעות שלך, את לא יכולה להעמיד פנים. אז מה שאני זה מה שיש, ואם זה ננצח... אז בואי נדבר על האלבום החדש שלך, הכוכבת של נצרת עילית. אני חיפשתי מהמפה איפה נמצאת נצרת עילית ולא מצאתי. יש את נוף הגליל. אני אביא לך מפה ישנה, אין בעיה. למה דווקא השם הזה? אני פשוט גדלתי במקום שנקרא נצרת עילית. שינו את השם הרבה אחרי שהמשפחה שלי עזבה, זו זכותם המלאה, אבל אין לי שום חיבור לנוף הגליל. אני לא מרגישה שהשם הזה קשור אליי. וזה דווקא הצחיק אותי לכתוב על כוכבת של מקום שלא קיים יותר. בוא נגיד ככה. אז האלבום, אם אני לא טועה, יצא בפברואר, בשיא הקורונה, וסיבוב ההופעות את מתחילה הערב בעצם, אחרי גם חופשת לידה. אז נגיד לך גם... כן. אז איך התחושות שיש לך כרגע לחזור לבמה? איך את מרגישה? היו לי כמה הופעות, איזה מין טבילת אש קטנה גם בקיץ, אבל אני מרגישה שגם מהצד שלנו של הבמה וגם מהצד של הקהל, יש איזו התרגשות שלא הייתה שם קודם, וזה מאוד מאוד כיף. יש איזו הוקרת תודה הדדית, גם אצל האמנים וגם אצל הקהל, שהדבר הזה בכל זאת מצליח לקרות, גם תחת ההגבלות וגם כשאולמות צריכים להיות בתפוסה שהיא לא מקסימלית וכו' וכו'. זה מאוד מאוד משמח. ודווקא כשאת אומרת שאת מתרחקת ממה שאת קוראת תרבות הסלב, איה קורם של 2021, תחשוב עכשיו להיט, מועבט החדש, תכבוש את הקהל הישראלי, או שאת בכלל לא פונה למקומות האלה, ולמרות שהקהל מצומצם בתקופת קורונה, זאת אומרת, זה הקהל שלי ואיתו אני מנצחת.
אני חושבת שמי שעושה אומנות יגיד לך שאין דבר כזה לכתוב להיט. את כותבת שירים, ולפעמים אחד מהם ממש ממש מצליח. אם אני רוצה להיות נאמנה לעצמי, אז אני לא יכולה להחליט, מחר אני כותבת שיר שנכנס למצד הפזמונים ברדיו. אני גם לא יודעת לעשות את זה. לפעמים זה קורה בלי שאני אתכוון. אז אני חושבת ש... מה שכיף בלהיות מישהי שיש לה כבר כמה שנים בקורות חיים במקצוע הזה, זה להבין שהגלגל כל הזמן מסתובב, ויש דברים שמגיעים להרבה אנשים, ויש דברים שמגיעים למעט אנשים. אני צריכה להמשיך לחפש מה מרגש אותי. אז אני יופי. אני אהיה קצת יותר בוטה, ואני אקרא ללהיטים האלה שירים בלי תוכן, ואני אשמח מאוד לדעת מה דעתך על השירים האלה. איזה שירים בדיוק? כל השירים האלה שאנחנו רואים עכשיו, שתופסים את הספוטיפיי ואת הטופ 10 וכל הדברים האלה, השירים שאנחנו לא שומעים תוכן יערה, וכל כזה... אני אגיד מעבר לזה, התזה הזאת היא באה עם ביקורת, כשאת מדברת עם חברותייך לחבורת רימון, עם מירי מסיקה, עם קרן פלס, שמשתתפות כל הזמן בתוכניות ריאליטי, את אומרת להן, אבל מה, התמסחרתן? ממש לא. אני, האמירות האלה של סולימן על שירים בלי תוכן, אני פשוט זוכרת שב-2006 אמרו את זה על שירים שלי. וואלה. אז אני... אז אני... על איזה שירים? מעניין אותי. על כל הלהיטים, שאמרו שזה טרש וזה פופ ואין בזה כלום. ככה זה אמור לעבוד. סולימן, נראה לי שאתה הבומר. פשוט. אני אקח את זה כמחמאה. אז אם כבר מדברים על הדברים האלה, מעניין אותי מה, משאול אותך, מה כל כך רע בתרבות הריאליטי בעצם? אנשים אוהבים את זה, זה שיא הרייטינג. זה מקדם זמרים חדשים. זה נחמד. לי קשה עם המתחינה. עם העובדה שנכנסים מצד אחד אנשים בריאים בנפשם ויוצאים בצד השני. רוב הפעמים ורוב המקרים, אנשים שהם יסחבו איתם טראומה לא קטנה למשך עוד הרבה שנים אחר כך. אתמול ישבה כאן באולפן הזה ריקי גל, שאני מניחה שגדלת עליה או לא, תגידי את, והתראיינה לגאולה אבן סער, והיא אמרה לה על תרבות המיטו שהיא חושבת שזה תרבות של פורנוגרפיה צהובה לתקשורת. מה את חושבת על זה? אני חושבת שאני מעריכה ומכבדת ומעריצה אפילו את ריקי גל, ואנחנו נסכים שלא להסכים. אני קטונתי מלנתח אמירה שלא שמעתי ברעיון שלא ראיתי, אבל מבחינתי... אז אני אשאל את זה אחרת. את חושבת כן. שמהפכת המיטוי היא חשובה לאומנים, חשוב שזמרות יעמדו מאחוריה, חשוב שאומניות יקדמו אותה? אני חושבת שאם... את תיכנסי לנטפליקס ותשימי סרט מ-2000 ואפילו 13 או 14, את תהיי בהלם מאיך שאנשים מדברים לנשים, מאיך שאנשים מתייחסים לנשים, מאיך שהעלילה מתייחסת לנשים. השינוי שעברנו הוא כל כך מהותי, אבל איכשהו אנחנו לא שמנו לב ואנחנו נוטים לזלזל בו. אני ממליצה לכל אחד לעשות את הניסיון הזה, ולראות עד כמה אנחנו נכנסים לכאילו חוסר נעימות מצפייה בתכנים האלה. אנחנו לא מדברים את השפה הזאת יותר, וטוב שכך. איה, תראי, קוראים לתוכנית שלנו הכל פוליטי, וקרה משהו פוליטי מאוד מעניין בחודשים האחרונים. יש ממשלה חדשה. מה את חושבת על השינוי הזה? דבר ראשון, לשמחתי הגדולה, אנחנו הפסקנו לראות חדשות מאז שהתחלפה הממשלה. זה כאילו משהו נרגע. הבנו שמה שלא קורה, יש אנשים שם למעלה שהכוונה שלהם היא בסך הכל טובה, בין אם אנחנו מסכימים ובין אם לא. והכל נהיה קצת יותר משעמם, וזה מבחינתי הדבר הכי טוב שיכולה לקרות פה. משעמם זה טוב, היא אומרת. ממש ככה. היה קורם. תודה רבה. תודה רבה, היה. בהצלחה הערב. תודה. יוצאים עכשיו להפסקה של 2 דקות, ואחריה מה הציבור באמת חושב על מחאת המתמחים. תכף חוזרים. היום בתוכנית, נלי תגרי, אנץ לוי, אלי לוי, אודליה קרמון, וגם נעזור לרופאים המתמחים עם פרופסור אבי. אתה יכול לעזור עם כמה שעות בחדר מיון? אם אני יכול לעזור, תראה, כשאני הייתי מנהל מחלקה... לא, עכשיו, ממש עכשיו, כי אנחנו ממש, אני רוצה לשחרר איזה רופא ללילה. שישן קצת, תראה את הילדים שלו, משהו. כן. להתראות הערב אחרי החדשות. אתה רוצה לספר לנו קצת על עצמך? אלי רן מוצפי, 25, ואני לא אומר יותר מזה בלי עורך דין. ‫הבא שכונה באחוז
אני עם אירן, זימן. דורים חבא, יש איפה יסוסחד מרד אירן. יאללה, תודה, נשמה. וואללה, מה זה המבטא הזה של אותו מזי? אומן. נפלטי? רוב. קופה ראשית, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אבל מאיפה הגיע רפאל? לאבי קוראים רפאל. תכלס, לא היית מוסיף את השם שלהם לשם של אבא שלך, היה ליפה. או גרישה. קבלו עכשיו את עידן גרישה חביב. תן לי פינה. אצלך. ומה תהיה הפינה? אני רק רוצה... לא יודע, בוא נחשוב. חביב. חביב, רגע חביב. הפינה שלך יכולה להיות חביב המעציב. חביב המעציב! איך אני נראית? מיליון דולר. קולי קומפלץ, אתה מיליון דולר. כן. קרפול קריוקי עם עידן חביב. מחר, אחרי קופה ראשית. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. בפארק עתידים בעצם יש הנהלה שמחבקת ועוטפת. פארק עתידים, תל אביב. שיער בכל מקום? לפעמים כל מה שאת צריכה זה רוץ HR של אלטמן. חבר הכנסת צחי הנגבי מהליכוד, ערב טוב. שבוע טוב, ערב טוב. ערב טוב. בהתחלה הבטחתם לנו אופוזיציה לוחמנית, ראינו פיליבסטרים, התשתם את חברי הכנסת מהקואליציה וגם את העוזרים שלהם, שלחתם אותם ללון בחצות במלונות ליד הכנסת. בבוקר הם מגיעים. ובבוקר, ועכשיו אנחנו רואים שהכל, אתם כבר לא מגיעים, אין פיליבסטרים, חוק הקנאביס אפילו לא הייתה לכם משמעת. מה קרה? יש פיליבסטרים. זה תלוי בממשלה. ככל שהממשלה מביאה פחות חוקים לכנסת, אנחנו פחות עוצרים את המהלכים שלהם. חוק הקנאביס, מה קרה? אתה אפילו נראה. חוק הקנאביס, שמעתי את השיחה שלכם קודם עם אשר, ובסך הכל הוא באמת הגדיר את זה נכון. רוב החברים שלנו, כולל אני, ראינו שזה לא הגיוני להצביע נגד החוק, מכיוון שממילא הוא היה עובר, בגלל שרע"ם הפכו את ההחלטה שלהם, ואנחנו לא מתנגדים לכך שיינתן טיפול רפואי בקנאביס למאות אלפי אנשים, אני מכיר אישית המון אנשים שזה מציל להם את החיים. ואכן הוחלט על חופש הצבעה, תוך כדי אותו דיון משום מה נהפכה ההחלטה, ואנחנו עשינו איזה מרד ברגליים, ורובנו לא נכנסנו להצביע נגד. היינו דווקא שמחים לבוא ולהצביע בעד. אבל כולנו היינו שם. נגד מי אגב? נגד ההחלטה לשנות את ההחלטה המקורית על חופש הצבעה. אבל זאת השאלה, לא אופוזיציה שיש בה מרידות אחת לכמה זמן, יכולה באמת לקוות לשלטון? כן, אין קשר. הלוואי שלפי התפקוד שלנו בזעקות ובמאבקים בתוך המליאה, היה נקבע גורלה של הממשלה. מה שאני למדתי מזמן, הייתי אומר ב-33 שנים מאז שנבחרתי לראשונה לכנסת, זה ש... אופוזיציה צריכה להיאבק, אחרת מיד אומרים, מה קורה לאופוזיציה? היא אנמית. אבל המאבקים האלה הם מצוות אופוזיציונרים מלומדה. הם לא מפילים ממשלה, שנייה. שאלה מעניינת. ממשלה נופלת, כשאחד המרכיבים שלה מחליט שזה לא משתלם להמשיך לדמם. השאלה מעניינת בעיניי דווקא המאבקים של האופוזיציה בתוך עצמה, לא מול הקואליציה. אם כבר הקשבת לרעיון שלנו עם יעקב אשר, דיברנו איתו שם גם על האולטימטום של יהדות התורה לכם, להפסיק את החרם על הוועדות. מה אתה חושב על זה? זה ממש לא אולטימטום. זה אכן דיאלוג פנימי בין ראשי המפלגות. אנחנו לא היינו מוכנים להשלים, לפני מספר חודשים כבר, עם החלוקה הדורסנית והרומסת של הקואליציה לגבי הרכבי הוועדות. והלכנו לבגץ. כבר שחלק מאיתנו צפו, הבגץ לא ממהר להתערב, ולשים קץ לשעוריה הזאת, ולכן אנחנו נגררים... אז בשבוע הבא אתם... תני להשלים משפטים, חבר'ה. לכן אנחנו נגררים לסיטואציה שבה באמת אנחנו לא מתפקדים בוועדות, וזה גורם לנו הרגשה לא טובה. שבוע הבא נחליט, אם בגץ לא יקבל החלטה, נצטרך אנחנו לקבל החלטה. זה מה זה מצחיק, אבל אתה יודע, שבאים חברי הליכוד ואומרים, רגע, אנחנו מחכים לפסיקת בגץ, פתאום אתם מחכים לבגץ, אחרית הימים. קוראים לזה הימין החדש, כנראה. כן, כן. למי יכולנו לזעוק? זעקנו לבית המשפט העליון, כי באמת לא היה דבר כזה שהחלוקה בכנסת לא משקפת את תוצאות הבחירות, אלא את החרדות של הממשלה מיכולת ההישרדות שלה. כן. אז בואו נדבר על מה שקורה בתוך הליכוד. מה אתה חושב על הדברים שאמר אדלשטיין השבוע?
בוא נתחיל מזה שלא קורה שום דבר מרעיש ומפתיע. לא, בוא, חבר הכנסת הנגבי. אדלשטיין הוא מבחירי הליכוד. הוא לא הראשון שמערער על בנימין נתניהו. אני עומד על זכותי להשיב לתשובה שהיא לא משקפת לדעתך. לך על זה. אז אני אומר שלא קורה שום דבר מרעיש ומפתיע בליכוד. בוודאי לא עם אדלשטיין. אדלשטיין הודיע בדרכים רבות ומגוונות, והערה היא כתבת פוליטית, אז היא לא הופתעה, אני בטוח, מכך שבבוא היום הוא יתמודד מול נתניהו. אתה יודע מי הופתעתי מהעיתוי? למה הוא עושה את זה עכשיו? לא יודע, אני לא חושב שזה העיתוי הכי מתאים מבחינתו, אבל קטונתי לתת לו עצות. בסך הכל הוא יריב שלי בבוא היום בהתמודדות הבאמת רלוונטית על רשות הליכוד אחרי נתניהו, אז זה עוד שנים. אבל זה מאוד לגיטימי. אני חושב שהוא גם הציג את זה באופן מכבד ומכובד, והוא לא יצא בקריאות... לא, על זה אנחנו לא מערערים, אבל הוא סוג של אומר את האמת בפנים. הוא אומר, נתניהו כבר 4 מערכות בחירות לא הצליח להביא אותנו לשלטון, למרות שאנחנו, הליכוד, קיבלנו את מספר המנדטים הגבוה ביותר בכל מערכות הבחירות האלה, והגיע העת שהוא יגיד, תודה, שלום, הגיע תורו של מישהו אחר מהליכוד. סולימן, אני לא חושב ששנינו יודעים להגדיר מה האמת. יש לו תחזית. התחזית שלו. אנחנו מדברים על עובדות. אתם המפלגה הכי גדולה, ולא הצלחתם להקים מפלגה. זה לא עובדות. זה לא עובדות. הוא מדבר על העתיד. לדעתו, בעתיד, הליכוד לא יצליח לכונן ממשלה אחרי הבחירות הבאות. אני לא חושב שהוא נביא שיודע מה תהיינה תוצאות הבחירות הבאות. על פי כל הסקרים, הליכוד מתחזק. מובלת נתניהו. על פי כל הסקרים, ראש הממשלה מגרד את אחוז החסימה במפלגתו, וחבריו, כמו תקווה חדשה, כן, אבל אנחנו יודעים שזה לא קשור. הסיפור הוא של מסע ומתן קואליציוני. בפועל, מה שאתם צריכים זה לא 30 ומשהו מנדטים, אלא 61. נכון. אז אנחנו... אולי לאדלשטיין יהיו. אז אנחנו התקדמנו לפי כל הסקרים ל-56, 7, 8 מנדטים. אני מאמין, דרך אגב, שאנחנו, כמו גם אזרחי ישראל, לא בוחרים ראש ממשלה לפי שבשבת של סקרים. כי אם לפעמים הם עולים, לפעמים יורדים, השאלה מי המנהיג הראוי להוביל את המדינה, מול אתגרים אולי הכי קשים שיהיה לנו בחודשים הבאים. ואדלשטיין לא ראוי? אפשר להשוות, עם כל הכבוד, את כולנו, לא רק את אדלשטיין, את כל הנבחרת המנוסה והרצינית של הליכוד, לניסיון של ראש הממשלה, שכבר היה 15 שנים ראש הממשלה, והיה שר חוץ ושר ביטחון ושר אוצר. אתה תנצח אותו, אגב, בבחירות האלה הם יבואו אחרי עידן נתניהו? את מי? את אדלשטיין. אני חושב שיש אפילו יותר חזקים ממנו שאני צריך לדאוג מהם, אבל זה ממש עוד המון שנים, ואני לא מתחיל להכתיר כתבים. אי אפשר לנבא את העתיד, כמו שאתה אומר. יכול להיות שזה יקרה בשנה הבאה. תגיד, אם כבר מדברים על נתניהו, במהלך חילופי טקס ראש השב"כ, הייתה תקרית שם שלא הזכיר את ראש הממשלה בנט. זה ראוי בעיניך? אני הבנתי שיש יריבות בין ראש הממשלה לראש האופוזיציה. היא באה לידי ביטוי גם בדרכים שאנחנו רואים בכנסת, שראש הממשלה קורא לו ביבי או חבר הכנסת נתניהו, ולא בתוארו כראש האופוזיציה. וביבי מחזיר לו מידה כנגד מידה. אני יותר מוטרד, אם אתה שואל אותי, מהיחסים או מהמתיחות בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון. זה גם בא לידי ביטוי בכנסת, שראש הממשלה לא עדכן את שר הביטחון על כך שהוא הולך לחשוף פעולת מוסד לא הכי מוצלחת, גם לא הייתה פגישה בין יושב ראש האופוזיציה לראש הממשלה, שהוא אמור ל... בין היתר מכיוון שראש האופוזיציה לא ביקש פגישה. אני חושב שזה ממש, דרך אגב, לא בסדר, שראש הממשלה לא ממלא את החוק שמחייב אותו... שצריך לבקש פגישה, זה ראש האופוזיציה. סליחה, בחוק לא כתוב מי יבקש פגישה. כתוב, ראש הממשלה יעדכן את ראש האופוזיציה. טוב, אבל כך נהוג תמיד, כך היה. למה הוא לא מבקש את דעתך? אני הייתי ראש הממשלה, הייתי עושה את הדבר הפשוט. קובע פגישה עם ראש האופוזיציה על פי החוק. ובכל זאת, אתה ממפלגתו של ראש האופוזיציה דווקא, למה הוא לא מבקש פגישה? לא צריך לבקש, זה נראה לכם. מה זה הכולניות הזאת, חבר הכנסת הנגבי? אם הוא לא יקרא לי, אני לא אבוא. זה נראה לכם, אני רוצה לשאול אתכם. רוצה פגישה, תבקש. זה נראה לכם הגיוני שראש האופוזיציה צריך לבקש פגישה כשהחוק מחייב. כן, אל תפריע. הוא ראש האופוזיציה, הוא ראש הממשלה. החוק מחייב את ראש הממשלה לעדכן. דרך אגב, הוא לא חייב להיפגש איתו. יכול לעדכן אותו בדרך אחרת, לשלוח עליו את המזכיר הצבאי, לשלוח עליו את ראש הממשלה. לא נאה לו לבקש פגישה כמו ראש האופוזיציה? לא נאה לראש הממשלה לממש את החוק? עכשיו, אני יודע למה הוא לא מזמין אותו. כי הוא יודע שבפגישה הזו, יהיה אדם אחד שיודע באמת מה צריך לעשות, זה נתניהו, ובנט יישב שם נזוף, כשראש הממשלה יגיד לו, למה אתה מוותר לאמריקאים? למה אתה לא נלחם בקונגרס כמו שאני עשיתי? תסביר לי איך להבין את הטיעון שלך. למה אתה מאפשר לאיראן להתקדם לפצצה, ואתה לא עושה כלום? הטיעון שלך שאומר גם בנט עושה את זה, כמו נתניהו. אתה מתכוון שניהם צודקים או שניהם לא בסדר? באיזה נושא? בנושאי הכיבודים ההדדיים. כשאתה אומר זה לא בסדר שגם בנט עושה את זה, אתה מתכוון נתניהו לא בסדר ובנט לא בסדר? אני ממש לא עוסק בפינת הקוריוזים. אני אומר, ראש הממשלה
פועל בצורה שגויה בנושא האיראני. הוא יודע שכשהוא ייפגש עם ראש האופוזיציה, הוא ישמע דברים, דברי תוכחה, וזה לא נעים לו. טוב. חבר הכנסת צחי הנגבי מהליכוד, תודה רבה לך. תודה לך. תודה, שבוע טוב. אחרי עוד שבוע של הפגנות ולקראת התפטרות המונית של אלפי מתמחים מבתי החולים, יצאנו צוות הדיגיטל של כאן חדשות ואני לבדוק מה המטופלים חושבים על המחאה של הרופאים שלהם, ובדרך פגשתי גם כמה רופאים לעתיד שכבר לא בטוחים שבחרו במקצוע הנכון. הנה. אני מטופל במחלקה אונקולוגית, עכשיו אני כמעט כל יום פה. לפעמים אתה עובר בפרוסדור ואתה שואל שאלה מהבן אדם תשוס, שילכו להפגין בבית של החתול ששומר לנו על השמנת שלנו, שילכו להפגין מול הבית של ליברמן. זה כואב לי הלב עליהם, והם נותנים את הנשמה שלהם להציל אנשים. ייתנו להם איזה כמה מילים, ירגיעו אותם ולא יעשו כלום. אפילו אם יבטיחו להם, לא יקיימו. אני אומר לך, כשאני רואה אותם פה, כל יום אני רואה אותם יוצאים לאכול, כואב לי הלב פשוט. אתה רואה מישהו אחרי מרתון עייף, מת. מתי הייתה הפעם האחרונה שבה עבדתם 26 שעות ברצף? משמרת אחת, 26 שעות. זה בדיוק המציאות של כל המתמחים כאן בארץ. ואנחנו הגענו לכאן לבית החולים איכילוב בתל אביב כדי לשאול את האנשים מה דעתם על מחאת המתמחים. האם המחאה מוצדקת, או כמו שאמר שר האוצר, מדובר בממורמרים. בואו נראה. אני, מזה שחוויתי את זה עם ההורים שלי פה בבית חולים, זה לא פשוט וזה לא קל. הרי מי שסובל זה אנחנו, אנחנו נסבול מזה. האמת שדיברתי עם חבר רופא. שהיה דווקא חלוק לגבי זה. יש תחומים שבהם יש מעט תורנויות ורוב התורנות ישנים, וזה עדיף ככה מאשר לעשות קיצור של התורנויות ולהאריך את ההתמחות. תיעצי לי, תמר, ללכת ללמוד רפואה? אני אראץ לו שיהיה מאושר. תודה. יש פה שתי רמות של רפואה, עד שעה 3 ומשעה 3. למה זה צריך להיות ככה? מבחינת הקהל. כולם בטלפונים פשוט, אי אפשר לתפוס אף אחד. אני חושבת שהמדינה עושה דבר נוראי, שהיא לא פותרת את הבעיה, שהיא מכריחה אותם לעבוד 26 שעות, שהם מסכנים, והחולים סובלים והם סובלים, וזה גועל נפש רבתי. האנשים שאנחנו הכי חייבים להם במדינת ישראל, תודה, כרגע, בשנייה הזאת, למעט כוחות הביטחון, זה הרופאים. אז הנה, יש הסכם, המדינה... ההסכם הזה זה חרטה, זה 10% שהמתמחים בפריפריה, זה לא... לא באמת משהו, כאילו. צריך לעמוד בקצב שלך, כן, אני הולך. אני עד לפני 3 שנים, כשלא הייתי צריכה הרבה דברים רפואיים, לא כל כך התייחסתי, לא לאחים, לא לאחיות, לא למשמרות. הייתי באה לחדר מיון, מתעצבנת שהם עצבנים, שאין להם כוח, שאין להם זמן, שהם לא נחמדים. מי שבא לפה לא בא במצב רוח טוב, בדרך כלל כואב, בדרך כלל כועס, בדרך כלל מתוסכל. מוציאים עליהם גם את העצבים, חוסר שינה, הם גמורים, יש להם ילדים. אני בטוחה ש-50%, אם לא יותר מהם, שעכשיו חותמים על זה או עומדים לחתום, כואב להם, הם באו מאידיאולוגיה. שלום חבר'ה, מה קורה? למה? ככה, אני נראית על הפנים עכשיו. מה? גם אני נראה על הפנים, לא התגלחתי יומיים. אתם הולכים להיות מתמחים? יום יבוא ואולי רוצה דורית? מה אתם עושים? כן, תודה. מה אתם עושים את זה לעצמכם? אני לא מבין את זה. אם אתה רוצה באמת לדעת, אנחנו בחרדה. שאלה יפה. באמת? שאלה טובה, אני לא יודעת. 26 שעות תורנות, אתם לא מקבלים מספיק כסף. נכון. למה לבוא למקצוע הזה? מתוך אהבה, ולאט לאט נגלה איזה טעות עשינו. אבל אז זה יהיה מאוחר מדי לחזור אחורה. אתה לא יכול לענות לעצמך בהיגיון, זה פשוט אהבה ורצון לעשות את זה, ואין לך... אבל את לא חוששת מתישהו לעשות חלילה, מרוב, את יודעת, תשישות וזה, לעשות טעות שיכולה להיות קטלנית? בטח, זה הפחד הכי גדול שלי. הפחד הכי גדול שלי, אבל אין מה לעשות. זה לא מחסור ברופאים, יש פה מספיק רופאים שיושבים בבית ומחכים לתקנים שלהם, זה לא זה. יש מספיק סטודנטים, יש המון סטודנטים שבאים מחול, זה לא זה, אין פשוט תקנים, אנשים יושבים בבית. אני חולה עכשיו, סיימתי, עשיתי דוקטורט, למדתי רפואה, אני 12 שנה באוניברסיטה, יש סיכוי שאני יושב שנה, שנתיים בבית עד שאני אקבל את ההתמחות שלי. אתה קולט את ה... אתה קולט כאילו את מה שעברנו עד ש...
אני בהלם. זה טבע אדם, אנשים לא רוצים לחשוב על הרפואה, זה כמו רעידת אדמה, אתה לא רוצה לחשוב על זה עד שזה קורה. ואז קורונה, מוסיפים תקנים, נגמר הגל, מורידים את התקנים. כל יום אני שואלת את עצמי, מה יהיה כשאני אגיע לשלב שהעבודה תדרוש ממני משהו שאני לא בטוח יכולה לתת. ואני כל יום שואלת את עצמי, אם לא סתם בזבזתי את הזמן, כי עוד מעט אני צריך להתפטר, כי אני לא אוכל לשאת בנטל. זה שובר להם לראות את זה. אתה מכיר את הבן אדם, אתה רואה כמה הם מקצועיים וכמה הם אוהבים את העבודה שלהם, ואתה רואה צל של בן אדם בסוף המשמרת. זה לא אותו בן אדם. ואנחנו מבינים שזה מה שמחכה גם לנו, ויכול להיות שאנחנו נאלץ לעשות ויתורים, להגיד לך שבקבוצות שאנחנו מסובבים בהם אין המון דיבור על זה שבסוף לא נעשה התמחות ודי, נלך להייטק, נעבור לחול. ברור שיש דיבור על זה, כי המחיר הוא... הוא היום. אם הילדה שלי חולה, אני אעזר בכל העולם, אני לא אוכל לטפל בה. מה, להישאר פה עד צאת הנשמה בשביל לטפל באנשים אחרים? זה אנחנו כן עושים. הדבר הזה צריך להיגמר מיד, אתמול, לפני 20 שנה. לא מחר. זה לא... ולמה המדינה לא עושה את זה? קל לה לעשות את זה. אנחנו לא אנשים שנשבות ונוותר על המטופלים שלנו. מלכתחילה, אלה שבחרו בנו בקבלה, בת כל התהליך, הם ראו כל מיני נתונים שיש לנו, איזושהי קצת פרייריות קלה, נקרא לזה, לתת מעצמנו על חשבוננו. ומנצלים את זה לגמרי. זה ניצול נטו מה שקורה פה. אבל למה אתם עכשיו לא הולכים באמת וחוסמים את הכבישים? עושים רעש, מה שכולם עושים. מאותה סיבה, כי יש עכשיו, במחלקה שאנחנו נמצאים, יש אנשים במסדרון שמחכים לטיפול. אז אין מי שיחסום את הכבישים עכשיו. המחויבות היא יותר גדולה מכל דבר, והמדינה יודעת, אז מי מנצל את זה. נראה לי שכל אחד עם היגיון בריא יודע שזה לא תקין. השאלה אם הוא מבין באמת עד כמה זה נוגע אליו כשהוא מגיע עם הבת שלו למיון בלילה. אתה תגיע עם הבת שלך, אתה מבין עד כמה התורן שמקבל אותך לא יודעת אם הוא באמת יכול לטפל בבת שלך. אנשים לא מבינים. אוקיי, חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, שלום. אהלן סלימאן, שלום יערה ולכל הצופים. טוב, בואו נתחיל בנושא הבוער ביותר שיש במדינה, לא רק ברחוב הערבי. אנחנו כבר כמה? מעל 100 נרצחים בחברה הערבית. תקן אותי אם אני לא טועה, וברשתות החברתיות לפחות התגובות שאני קורא, זה למה אתם ברשימה המשותפת וברעם לא משתפים פעולה כדי לקדם את התוכניות למיגור הפשיעה בחברה הערבית. במקום זה, אתם עסוקים, סליחה על הביטוי, בללכלך אחד על השני, אתה ומנסור עבאס, כל אחד עם הביטויים לא נעימים. למה? טוב, מבחינתי, היום, ברגע זה, לפני הכל, יש אסיר פלסטיני בשם מגדד אל-קוואסמי, שהוא שובט רעב כבר 88 ימים. הייתי אצלו עכשיו בקפלן. הוא נמצא במעצר אסיר מנהלי, ללא ראיות, ללא משפט, ללא כלום. אני חושב שהממסד הזה צריך להתבייש לעצמו שיש מעצרים מנהליים, שיש כיבוש בכלל. הכיבוש המתמשך ביותר במאה ה-20 וה-21 בכל העולם נמצא פה לשעבד עם שלם. ועכשיו זה לא היה כל כך קשור לשאלה, אבל... אני אענה על השאלה, אבל רציתי להעלות את הנושא בשביל שהאזרחים במדינה ידעו מה קורה, כי כנראה שאתם לא מביאים את הסיפורים האמיתיים וכל כך כואבים וצודקים. אתה יודע מה... כמו הסיפור של קוואסמי, מגדד קוואסמי. סולימן פה לידי פרסם השבוע שהמשטרה מתכננת מעצרים מנהליים בתור דרך להתמודד עם הפשיעה ברחוב הערבי. תוכנית שנועדה לטפל במקרים שבהם יש כוונה לרצוח והמשטרה תוכל להשתמש בכלי הזה. אני אענה ישירות בשתי תשובות. התשובה הראשונה... המשטרה לא מחכה להחלטה של איימן. אני לא מחליט. המדינה מחליטה. כן, אבל מה דעתך? כן. כלומר, שאף אחד לא יגיד שאני מפריע. כי אני לא מחליט פה. אף אחד לא אמר את זה. אני זו התשובה הראשונה. התשובה השנייה, אני לא מקבל שליהודים יש משטרה ולערבים יש שבק. אני לא מקבל את תפיסת האפרטהייד הזו. אני אזרח. סוגיה אזרחית. איפה השבק פה? חבר הכנסת איימן עודה, אנחנו מדברים על מקרים מאוד בודדים. כשאתה יודע שהשכן שלך הולך לבצע הרצח, או שהוא ביצע את הרצח, ולמשטרה אין עדיין את הראיות המספיקות כדי לעצור אותו, מה הבעיה שהיועץ המשפטי יחתום במקרה פרטני ויעצור אותו מנהלית? המשטרה
הצליחה, גם בנתניה, גם באשדוד, גם בנהריה, היא כן, כן יכולה. אנחנו יודעים שהיא יכולה. האזרחים הערבים יודעים על בשרם שהיא כן, כן יכולה. לכן, לחפש דרך להחזיר אותנו... אבל הנה, המשטרה מבקשת דרך מאוד קלה לעצור אנשים. שאלו את השר לביטחון פנים, האם זה רק מעצר מנהלי או שבק? דיבר בין היתר על סייענים ערבים לשבק, וכל מיני דרכים. סליחה, אני אזרח... תתנהג כלפי כמו אזרח. ושאלו את מנסור אבאס על זה, הוא גם ראש מפלגה ערבית, ואמר, אם מדובר במקרה של פצצה מתקתקת, יכול להיות שזה נכון. מנסור זה סיפור אחר. למה? הוא מוכן... אתה מתעלם ממנו, גם השאלה הראשונה ששאלתי אותך, אתה לא עונה לי. הנה, אני עונה לך עליו, בישירות. הוא מוכן לא רק עם השבק, גם עם סמוטריץ', גם עם הרב דרוקמן, גם עם בן גביר, גם עם נתניהו, גם הוא שיתף עם נתניהו לפרק את המשותפת, גם התחילה רצה את נתניהו, גם לפני שבועיים אמר, סליחה, חבל שלא הלכתי עם הימין, הימין על טהרת הימין. לא אכפת לו מהאלימות בחברה הערבית? סליחה, את מדברת עם אנשים שנפגעו הכי הרבה נגד האלימות. ביום חמישי... למנסור לא אכפת, זה מה שאתה אומר? תעזבי אותי, מה, אני מפרשת מנסור עכשיו? לא, אני מפרשת אותך. אתה, מה שאתה אומר זה מה, לא אכפת לו, רק אכפת לו מהפוליטיקה? תעזבי אותי ממנו, אני אומר מה שצריך, מה שטוב לציבור שלנו. זה הנושא הבוער ביותר. ביום חמישי אנחנו חוסמים את כביש 6. חמישי הבא, עוד 5 ימים. אני קורא לציבור היהודי לבוא איתנו, כי זו הסוגיה של החברה כולה. אי צדק במקום אחד, מערער את הצדק בכל מקום. ואיפה האינטרס המשותף ביניכם? מהנרצחים בחברה הערבית, חבר כנסת איימן עודה, תעבדו ביחד, מה הבעיה? אתה כל כך צודק. לכן אני הגשתי הצעת חוק. בשביל לחקור את הקשר בין השבק לראשי הכנופיות, מי שהצביע נגד ההצעה שלי, זה הוא, זה רע, ולא אנחנו. שהוא יביא אותה הצבעה, אנחנו נצביע איתו. כי מה שחשוב לנו זה הציבור שלנו, ולא הקואליציה של נפתלי בנט. תגיד, מה יותר גרוע, הממשלה הקודמת שהייתה של נתניהו והימין, או הממשלה הנוכחית? שתיהן גרועות ביותר. שתיהן גרועות ביותר. כלומר, האוכלוסייה הערבית, מה מרגישה? באותה מידה? שהמצב יותר טוב. האזרח הפשוט, השכבות המוחלשות, יהודיות כערביות. בקרב העם הפלסטיני, 9,000 יחידות של מתנחלים בירושלים המזרחית. 2,200 יחידות של מתנחלים באזורי C. זו ממשלת נפתלי בנט. את חושבת שאנחנו, אני חושב שאנחנו צריכים להיאבק נגד כל הגישה הזו, גם של ממשלת בנט, גם של ממשלת נתניהו. ובכל זאת, מה יותר גרוע מבחינתך, נתניהו או בנט? ברמה הפרסונלית, אני עדיין חושב שנתניהו הוא הבן אדם המסוכן ביותר במדינה. המסוכן ביותר במדינה. לא מהמקום של השמאל הציוני, איך רואה את הדברים, שזה השחיתות נגד בית המשפט העליון, נגד האקדמיה, הם צודקים, אני איתם בזה. אבל אני רואה שהפגיעה העיקרית בדמוקרטיה העיקרית, זה שני דברים. גם המשך הכיבוש, גם האפליה נגד האזרחים הערבים. אז אני שומע מדבריך שאתה מעדיף את הממשלה הנוכחית מפני ממשלת ימין מלא מלא של נתניהו. אני מעדיף להעיף את שתי הממשלות ואת כל הגישה הזו שמחברת בין שתי הממשלות. אוקיי. אז אתה יודע מה? בעניין הזה אני שמעתי את חבר הכנסת אחמד טיבי מתראיין של שום בערבית לתחנת רדיו בערבית, והוא אומר, שאלו אותו על עמדתו בתקציב, ואמר, אנחנו בשום פנים ואופן לא נהווה שום רשת ביטחון לממשלה הזאת. בחדש אצלכם לא כל כך שומעים אמירה נחרצת. בבוא העת, אם יצטרכו אתכם כדי להוות רשת ביטחון לממשלה הזאת, אתם תצביעו בעד התקציב, אתם תימנעו? כן או לא? אין מצב בעולם שאנחנו נתמוך בתקציב שפוגע במוחלשים. ואם תימנעו? אין מצב בעולם שאנחנו נהיה ניטרלים. אנחנו נגד כל תקציב שפוגע במוחלשים. השאלה העיקרית. הבן אדם הפשוט שעובר עכשיו ברחוב, שמסתכל עלינו בטלוויזיה, האם הוא ירוויח עוד שנה או יפסיד מהתקציב הבא? אני אומר לך, הוא יפסיד. אבל זאת לא השאלה היחידה. אני אוסיף לשאלה שלך. השאלה היא, האם עדיף בחירות או העברת תקציב אחרי שנתיים של תקציב המשכי? עמדה מאוד עקבית נגד תקציב שפוגע באנשים הפשוטים. העלאת מחיר החשמל, העלאת מחיר הדלק, לא לדבר על הכיבוש, מה שנקרא ביטחון 20% ועוד 15% בשאר הסעיפים. עדיף בחירות. על חשבון האנשים הפשוטים, על חשבון פשוטי העם, ערבים ויהודים. תקציב כזה שפוגע בפשוטים, באנשים המוחלשים, אנחנו צריכים להצביע נגדו, נקודה. אתה יודע, עם יד על הלב,
אתה לא מקנה לפעמים ברעם, מנסור אבאס? הוא התפלג מהרשימה המשותפת, חשבתם שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, עבר את אחוז החסימה, הגיע לקואליציה, מתחיל עכשיו לקדם דברים, ואתה אחד הפוליטיקאים הבכירים ביותר שיש כאן בישראל, רצית שתהיה בעמדה כל כך משפיעה, והנה אתה רואה שמנסור אבאס גונב לך את כל ה... אני אגיד לך מה אני מרגיש בדיוק. אני מתבייש. למה אני מתבייש? הממסד הזה כל הזמן, כל הזמן, רצה לבנות מאיתנו ייצור כזה. אין לו זיקה לאומית. מה שמעניין אותו זה כסף, עניינים אזרחיים. כך רצה לבנות מאיתנו. על קיר ברזל. מה זה על קיר ברזל של ז'בוטינסקי? עד שהם יתייאשו מקיר הברזל, אז יבואו ויגידו, אנחנו מקבלים זכויות לאומיות רק ליהודים ולערבים, זכויות אזרחיות כלכליות. זה מנסור, אני מתבייש שאחד מאיתנו נפל בצורה הזו, אני לא אקבל. למה אני לא אקבל? לא רק בהיותי חלק מהעם, לא רק, גם בהיותי אזרח. אזרח שמכבד את עצמו, חשוב לו גם השלום, גם הכיבוש, גם איכות הסביבה, גם הדמוקרטיה, ולא רק הכבישים והמוניציפלי, אני אזרח וגם חלק מהעם. אני לא אוותר על שתי העמדות הללו. השאלה אם הציבור הערבי בישראל הוא כזה שלא לאט לאט נוטה לגישת מנסור אבאס, הגישה הפרגמטית, אם אנחנו מסתכלים על הסקרים, כמה המשותפת עכשיו על אזור 6 מנדטים, אתה אומר שנוח לך ללכת לבחירות. באמת נוח לך ללכת ככה לבחירות? יערה, אני רוצה להגיד לך משהו. גם על הציבור שלנו. אנחנו בני המקום. אנחנו לא עוברי אורח, אנחנו לא מהגרים, אנחנו לא אנשים שנמצאים פה רק לשלושה חודשים. אנחנו צריכים לבנות האזרחות בדרך איתנה. לא להגיד לפי חוק הלאום שהמדינה היא ליהודים, ואנחנו צריכים לקבץ תקציב פה, תקציב שם. כך לא בונים... השאלה היא לא כלפי, השאלה אם אתה מצליח לחנך את הציבור שלך בזה. זה לא לקבץ כסף, זה לקבל את מה שמגיע לך. אם אתה עכשיו יוצא מביתך, מחיפה, ואתה לא יכול לנהוג בכבישים, ואז באה המפלגה ואומרת, אני לא רק אדרוש את הכסף, אני אקבל אותו, ואז לאט לאט תתחיל גם לקבל דרישות לאומיות. מה הבעיה עם זה? אתם לא הצלחתם לעשות את זה. אתה מדבר, לא הצלחנו? אתה מדבר עם מי שהביא את 922. 15 מיליארד שקלים ללא הבדואים בצפון, הבדואים בדרום והדרום. הסוף הגיעו מיום 3 מיליארד שקלים. גם, אותו דבר גם תגיד על 923 אחר כך. אבל בוא נדבר על מה שהיה כתוב שם. כולם ביחד זה 24.5 מיליארד. אנחנו דיברנו עם מירב כהן, השרה לביטחון חברתי, לפני שנה, והעברנו 3.7 מיליארד שלא מומש ב-922 ל-923. אני רוצה לשאול אותך, מעבר לכך, מה הביאה רעם? כשאנחנו אומרים שרעם מביאה פירורים, אני לא מתכוון ל-29.5 מיליארד. אני מתכוון למה שמעבר למה שאנחנו מביאים. אני אומר לך, פירורים. תראה, נכון להיום, אתם מצליחים לקדם חקיקה רק שרעם עוזרת, כמו החוק שלך להעלאת הקצבאות לקשישים. בסוף זה עבר בוועדת שרים אחרי שרעם הסכימה לתמוך. סוף סוף שאלה שאני יכול לחייך עכשיו. בבקשה. תשמעי. נתתי לך לקראת הסוף, כן. זה ביבי העביר 700 שקל בפעם אחת, הערבים קראו לו אבו יאיר. אנחנו מעבירים עכשיו 500 שקל כל חודש. אני גאה שאני מביא את הדבר הזה. חבותיי. זה דבר למוחלשים ביותר. למה זה גם חשוב? תסתכלי גם... בשיתוף פעולה עם רעם, הנה הצלחתם. לא, בשיתוף פעולה זה היה בקונסנזוס. 100% מהכנסת הצביעו בעד. תשמעי, אני אגיד לך משהו. בקרב האוכלוסייה הערבית, עד לתחילת שנות ה-90, כולנו היינו דומים אחד לשני. לובשים אותו דבר, הולכים לבית ספר בצורה הכי צנועה, כולם אותו דבר. מזה 20 שנה הפכנו משהו כמו שני ציבורים. ציבור של ממש זינוק באוניברסיטאות, בבתי חולים, בהייטק, וציבור ששקוע בעוני ובפשיעה. צריך לעזור למוחלשים בשביל לא להרחיק עוד יותר ויותר. והנה בזה הצלחתם לשתף פעולה. וזה אנחנו מצליחים. חבר הכנסת איימן עודה. כולם ביחד, כולם ביחד לא יוצא מן הכלל. יושב ראש הרשימה המשותפת, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, תודה רבה. לפני סיום אנחנו רוצים להביא את תגובתו של חבר הכנסת גלעד קריב לרעיון הקודם של חבר הכנסת יעקב אשר. הוא אומר לנו, בכל רגע נתון ניתן לסיים את המחלוקת בנושא הכותל על ידי יישום מתווה הפשרה שהושג בעמל רב. חבר הכנסת יעקב אשר ויתר יחד עם יתר חברי הכנסת החרדים, והם אלה שמתנגדים לפשרה יחד עם רב הכותל. אוקיי.
עד כאן הכל פוליטי לערב. יערה, תודה רבה. תודה רבה, סולימאן מסוודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה של דקה אחת בלבד. אחריה תהיה כאן מיכל רבינוביץ' עם חדשות השבת. נתראות בינתיים.